אני ראיתי בגלל שאתה בגיל כל כך רע בבמה. אני ראיתי זה, אתם כל כך כמו זה שאנשים לא, גם אלי סובל. לא טוב, הוא לא רוצה. אז למה הוא בא פעם? אני לא יודע, עכשיו הוא אני לא יודע למה הוא... אבל דנה צחקה, שמעתי אותה צוחקת. היא צוחקת כי היא לא אוהבת, כמו היא מסכימה. כאילו לא נעים כזה, אתה אומר. כן, זה כמו, זה העבודה שלה. אבל אני טוב, אתה יודע, אומרים לי שאני טוב, לא? לא, היא אומרת את זה. דנה אומרת את זה כי זה העבודה שלה. כמו, המועדון, אנחנו משלמים לה המון כסף. שהיא אומרת, אתה מה היית... הם משלמים אותי לצחוק. אם היא לא צוחקת, אז אף אחד יצחק, ואז אתם אומרים, אנחנו לא נעשה... היא רוצה שכמו... אני לא יודע, אתה האמת. אז אולי... זה מה אני אגיד לך. אתה ראית גיל, אתה לא ראית את עצמך, אני אראה לך את עצמך. זה חבל, נגיד זה חבל, מה הביטוי? חבל על הזמן. כמו שזה היה חבל שהיית בבמה. חבל שהיית. זה העבודה שלי, לצחוק. מה אתה אומר? מה אני אעשה? סטרפטיז? מה אני אעשה? אני לא יודע, האמת.